סגירת קו הגז לירושלים. מדהימה ליד קו תשן 3.5 מטר. יש לנו פה חפירה של 3.5 מטר עומק, במרחק של 3.5 מטר מקו תשן. פתחנו פה כל השביל הזה שאנחנו רואים, השביל היה ברוחב של איפה שנמצאת כרגע התעלה. עשינו פה דרך, במקום להניח פה צינור, אנחנו מניחים פה נקניק שלם, דבר שחוסך זמן יקר מאוד. אפשר לראות את העבודה כמו סכין מנתחים באמצע היער. פה בריפוד של המקטע הזה, רואים את העומקים, באמת עומק אדיר ביחס למקום הצפוף הזה. עם את הצינור להורדה. בוקר טוב. מישהו מכוון אותו או שהוא נוסע ככה פרש? מישהו מכוון אותו? לא.
אתם מודקים שיש פה לפחות 20 סנטים? רואים פה כמעט קילומטר ברוורס.